למדבב עמוד ב'. כחלק מהנושאים היום בעמוד היומי, אנחנו נראה שהפלפלים לא הירק המוכר לנו בתור ירק גינה, אלא פרי שמשמש לטיבול מאכלים, נחשב כפרי לעניין עורלה, וכן אומרת הגמרא, דע לך, זה מגיע למדך שאין ארץ ישראל חסרה כלום, לא תחסר כל בה, יש בה הכל בכל מכל, כל אפילו פלפלים. לכאורה מה יש בדיוק בפלפל? הייתי שם את הלא תחסר כל בה על גויאבה, על אננס, פסיפלורה אולי, למה דווקא על פלפל? ראיתי דבר נפלא בשם איזה ספר קדמון. הוא אומר פשוט, הפלפלים מקום גידולם הוא לא בארץ ישראל. האקלים שהם צריכים זה דווקא בכתבים, המקומות הקרים יותר, הקוטב הצפוני, הקוטב הדרומי, שם הפלפלים גדלים. בכל אופן דלך זה גדל בארץ ישראל. ללמד אותך שארץ ישראל מכילה את כל הניגודיות, את כל הקצוות, הכל יש כאן, והוא כותב דבר מדהים, וכן גם בדעות. יש כאן ימניים ושמאלנים, דתיים וחרדים, יש כאן את כל הסגנונות. כולנו בני איש אחד אנחנו. זה התיקון של ארץ ישראל, שיהיה בה את כל הסגנונות, את כל הגוונים, וכולנו בנים של הקדוש ברוך הוא. אומרת הגמרא הקדושה, אנחנו מתחילים שתי שורות מלמעלה ותפוקלי, בעצם העמוד הזה הוא המשכו הישיר של העמוד הקודם. בעמוד הקודם ראינו דיון לגבי הצמח הרב תכליתי הזה שנקרא צלף, שגדלים בו גם עלים וגם תמרות, גם קפריסין וגם אביונות. לגבי ברכה אמרנו יש את העלים והתמרות שמברכים עליהם אדמה, יש את הקפריסין והאביונות שמברכים על זה בורא פרי העץ. לגבי העולה ראינו שהקפרס, לפי רבי עקיבא בכל אופן, לא נחשב כפרי בכלל. וראינו שלעניין העולה, בחוץ לארץ בכל אופן, אנו מכינים כרבי עקיבא שהקפרס לא נחשב כפרי. עכשיו הגמרא תגיע ותשאל, אוקיי, אני מבין שהקפרס הוא איננו פרי, הוא רק עוטף את האביונה שזו, זה הפרי של הצלף. אבל עדיין יש דין נוסף לגבי עולה שבו אנחנו אומרים שלא רק הפרי חייב בעולה, אלא גם קליפת הפרי, הדבר שמגן ושומר על הפרי, גם חייב בעולה, ואם כן, מדוע שהכפרס יהיה פטור מעולה? שואלת הגמרא, ותיפוק לי, דנעשה שומר לפרי. איך אתה אומר לי שמותר לאכול כפרס בחוץ על הארץ, כיוון שזה לא נקרא הפרי עצמו? עדיין, הוא שומר לפרי, וגם שומר לפרי חייב בעולה, ואם כן, גם בחוץ לארץ נקפיד עליו, כי זה לא ספק עולה, וזה לא אולי, אלא זה עולה לכל דבריו, וכל הכולה שאנחנו אומרים, זה רק בגלל שזה בחוץ לארץ, אנו מקילים כרבי עקיבא, שזה לא נחשב פרי, אבל אם זה כשומר לפרי, הוא כמו פרי עצמו, ואסור. ורחמנה אמר כתוב בתורה והרלתם עורלתו את פריו, לגבי עורלה כתוב את המילה את, והעת בא לרבות גם התפל את פריו, לאו דווקא הפרי גם מה שתפל הוא מה איני הוא שומר לפרי, ואם כן הכפרס אמור להיות אסור בעורלה מדין שומר לפרי. אומר רבא, תקשיב, לא כל שומר לפרי נחשב לעניין עורלה, יש כמה פרמטרים מסוימים שהוא צריך לעמוד בהם. אמר רבא, איך אמרין דנעשה שומר לפרי, דווקא איך הדאיתי בין בתלוש בין במחובר? כשהוא נמצא בכל המצבים הוא שומר על הפרי, גם לאחר שתלשתי אותו כמו תפוז או דברים אחרים, אז אני אומר זה נקרא שומר, אבל הכפרס הזה נמצא על האביונה רק כשזה עדיין על העץ, לאחר שאתה תולש זה נושר, ואם כן הוא לא נחשב שומר ועל כן הוא אינו חייב בעולה. אחה בכפרס במחובר איתי ישנו, בתלוש לתי. איתי והבאיה, פתמה של רימון, שזה הפרח המוכר שנמצא בראש הרימון, מצטרפת, זה מצטרף יחד עם הרימון להשלים לשירוק הביצה לתמות תומת אוכלים. אוכל שנטמע יכול לטמע אוכל אחר רק אם הוא בגודל כביצה. יש לי רימון שהוא לא בגודל כביצה, אבל יחד עם הכתר שעליו הוא מצטרף לגודל כביצה, הרי זה מצטרף לעניין לטמע אוכל אחר או משקים אחרים. אבל והנץ שלו, שזה קליפה מסוימת שנמצאת רק במחובר ולא בתלוש, לא מצטרפת. זה לגבי טומאה. מי דקאמר הנץ שלו אין מצטרף? אלמא דלאו אוכל הוא, זה לא נחשב חלק מגוף הפרי, ולכן זה לא מצטרף לעניין טומאת אוכלין. אבל על אף שזה לא אוכל, בכל אופן תנן גבי אורלה, במשנה, במסכת אורלה כתוב, קליפי רימון והנץ שלו, שהדגשנו קודם שזה לא נחשב אוכל, ואותו דבר קליפי אגוזים והגרעינים, חייבים באורלה, אם כן אתה רואה שהנץ, שהוא לא אוכל, אז הוא רק מדין קליפה הוא חייב באורלה, והוא לא נמצא בתלוש, הוא נמצא רק במחובר, ובכל אופן הוא חייב באורלה. ואם כן, מה תאמר לי על הכפרס, שגם לא נמצא בתלוש, אבל נמצא במחובר, גם הוא יהיה חייב באורלה, מדין שומר לפרי. אלא אמר רבא, בוא אני משנה קצת את הקריטריונים, אתה צודק. זה לא עניין של תלוש ומחובר. איך אמרינן דנעשה להוא שומר לפרי, איך דאיתי בשעת גמר פירה. לא משנה, אני לא צריך שבאמת המגן הזה, השומר הזה יהיה על הפרי בשעה שהוא תלוש. אבל אני צריך שבשעת גמר הפרי, שהוא מוכן לאכילה, עדיין יהיה לו את השומר הזה. והנץ ברימון קיים בשעת גמר הפרי. אבל כפרס באביונה לא נמצא בשעת גמר הפרי, ולכן הוא לא נחשב כמגן על הפרי. ואי כפרס לטה בשעת גמר פירה, ולכן איסור עורלה לא יהיה נוהג בו. שואלת הגמר, איני, מה אתה אומר? שאם זה נופל לפני גמר פרי זה לא נחשב לשומר? לא נכון, ואמר נחמן, אמר רבא ברבוע, אני מתחיל לדה עורלה, השומרים, הקליפות הקטנות שנמצאים סביב התמרים,
אסורים מדין עורלה. למה? כי זה שומר לפרי. הועיל ונעשו שומר לפרי. ושומר לפרי אימה תאווה. מתי יש בתמרים שומר בכופרה, בשלב מאוד התחלתי של גידולם? ובכל אופן קקרי לי שומר לפרי. אם כן, אתה רואה שאני קורא להם שומר, על אף שהם בשלב מאוד התחלתי, לא כפי שאמרת. עונה הגמרא פשוט מאוד. רב נחמן סובר שגם פרי שעדיין לא בשל כל צורכו נחשב לפרי, ועל כן גם השומר עליו נחשב כשומר אמיתי, הקליפה נחשבת כשומר ותהיה אסורה מדין עורלה. אבל החכמים חולקים עליו. רב נחמן סובר כמו רבי יוסי. רבי יוסי סובר שלגבי ענבים, בשלב מאוד מוקדם שנקראים סמדר, כבר זה נחשב פרי, ועל כן אם יהיה עליהם קליפה, היא תחשב שומר. על כן גם בתמרים, אומר נכון שזה עדיין כופרה, שזה שלב התחלתי, הקליפה שעליהם כבר אסורה מדין עורלה. אבל חכמים חולקים עליו וסוברים שכל עוד שזה עדיין לא פרי, זה עדיין לא גדל מספיק כל צורכו ולא הבשיל, הקליפה שעליו לא נחשבת לשומר. אומרת הגמרא, רב נחמן סבר לה כי רבי יוסי. דתנן רבי יוסי אומר, סמדר אסור מפני שהוא פרי, על אף שזה שלב מאוד התחלתי. ופליגי רבנן עלי. שואלת הגמרא, מה פתאום? חכמים לא חולקים עליו, יכול שהם חולקים עליו רק לגבי ענבים, אבל לא לגבי שאר כל הפירות. מה תקיף לרב שימי מן הירדה? ובשאר אילני מפליגי רבנן עלי, האם הם חולקים עליו בכל שאר הפירות חוץ מענבים? ואתנן, בימתי אין קוצצין את האילנות בשביעית? זאת אומרת, מאיזה שלב נקרא כבר שיש פירות על העץ ואסור לקצוץ את זה מדין שאסור להפסיד פירות שביעית? ושמה אומרים כל האילנות מי שיוציאו. ברגע שהתחילו להוציא טיפ טיפה פרי, כבר אסור. זה שלב מאוד ראשוני והתחלתי, זו שיטת בית שמאי. בית הלל אומרים, החרובים משישרשרו, מתחיל שרשראות של חרובים, הרבה חרובים, רק אז אסור. והגפנים משיגרו, מאז שיהיה ענב בגודל של גרוע, שכבר נראה מה זה. והזיתים משייניצו, שכבר יגדל סביב לזית פרח שנקרא נץ. שאר כל האילנות, כבר משיוציאו, שזה שלב ראשוני והתחלתי. ואמר אבסי, אתה יודע מה זה גרוע? הוא בוסר, הוא גרוע, הוא פול הלבן. בוסר וגרוע ופול הלבן זה כולם אותו גודל. פול הלבן זה בעצם שם של ירק אחר, ולכן מיד שואלת הגמרא, פול הלבן סלקא דתך? זה פול, זה לא ענב. אלא אם הכה פול הלבן, שזה בגודל של פול הלבן. בכל אופן, הגודל שחכמים אומרים שמאז אסור לקצוץ את האילן הזה, זה בוסר גרוע בגודל של פול הלבן. ומן שמת לידה אמר בוסר אין סמדר לו? רבנן. האלה שאומרים כאן, בית הלל בעצם, שאומרים, דלך, ענבים מאז שהם התחילו להיות בגודל של גרוע, של בוסר, זה חכמים, לא כמו רבי יוסי שאומר סמדר שזה שלב ראשוני יותר. אז בעצם חייב להיות שבית הלל שמדברים פה, זה שיטת חכמים. וקטן, אישה כל האילנות, מי שיוציאו, כל המחלוקת שלהם זה דווקא בחרובים, זיתים וענבים. אבל שאר כל האילנות, בין בית שמאי, בין בית הלל אומרים, מי שיוציאו, ואם כן כבר בשלב מאוד התחלתי, אני קורא להם פרי, ואם כן גם כשיהיה קליפה סביבם, היא תחשב לשומר, ויהיה חייב בעורלה, ואם כן גם הכפרס אמור להיות חייב בעורלה, כי לגבי צלף הם לא נחלקים, הם לא אומרים שרק בשלב מאוד מאוחר הוא נחשב כפרי, כבר מי שיוציאו, נחשב כפרי, על אף שהוא עדיין לא הגיע להבשלה, הכפרס שסביבו, שסביב האביונה, אמור להיות כבר נחשב כשומר, וחייב בעורלה. אלא המרבה, אני משנה שוב את הפרמטרים, מה נחשב פרי, מה נחשב קליפה, ומה נחשב מגן. אלא המרבה, איך אמרין נדה ושומר לפרי, איך דקישק לתלי לשומר, מה ית פירה. דווקא שהשמירה היא באופן הרמטי וצמוד, הורדת את הקליפה, הפרי מרכיב במקום. אבל אחה בכפרס, כשקלת לילה מעט פירה, תוריד את הכפרס מהפרי, מהאביונה, לא ילך על הפרי, ואם כן הוא לא נחשב כמגן, כשומר, ועל כן הוא לא חייב בעולה. מספר את הגמרא, ועובדה, ושקלו על הנץ דרימונה, ויבש רימונה, והרימון מיד יתייבש. אבל שקלו על הפריחה דביטיטה, שזה של הצלף, של האביונה, ויקיים ביטיטה. האביונה עדיין נשארה בטריותה ולא התייבשה, ואם כן אתה רואה שהוא לא שומר בצורה הרמטית על האביונה, ועל כן הוא לא נחשב כשומר, ויהיה פטור מעולה. אם כן מסיים את הגמרא את דין צלף, ואנו יודעים לסכם כך, עלים ותמרות מברכים עליהם בורא פרי האדמה, כפריסין ואביונות מברכים עליהם בורא פרי העץ. האביונות חייבים בעורלה בין בארץ בין בחוץ לארץ. כפריסין יהיו חייבים בעורלה בארץ, ובחוץ לארץ אנו ננהג כדברי רבי עקיבא שמקל ואומר שזה לא נחשב פרי. הכפריסין לא יהיו חייבים בעורלה מדין שומר, כיוון שכל דין שומר זה דווקא שהוא שומר הרמטית על הפרי ומונע ממנו מלהרכיב, ובהיעדרו הפרי מרכיב. מה שאין כן בכפרס על האביונה, שבהיעדרו הפרי נשאר בסדר גמור, ועל כן הוא לא יהיה חייב מדין שומר לפרי. עוברת הגמרא לדון מה קורה באדם שאוכל פלפלים, גרעיני פלפל, גרגרי פלפל שנועדו במקור למתק את הקדרה, לתת טעם בתבשיל, הוא אוכל אותם לבדם. פלפלה, רב ששת אמר, מברכים עליהם שהכל, רב אמר לא כלום, כלל לא מברכים על זה כי זה לא ראוי לאכילה. ואז דרב אל טעמי, רב הפוסק לפי שיטתו בהלכות יום כיפור, ששם הוא כותב, דאמר רב הקס פלפל ביומי די כיפור, האדם שקסס פלפלים ביום כיפור פטור כיוון שזה לא נחשב אכילה. וכן קס זנגביל ביומי די כיפור, האדם שאוכל זנגביל גם כן פטור, אמנם אסור לאכול את זה אבל הוא יהיה פטור מכרת, כי אנחנו לא מחשיבים את זה שהוא לא התענה, זו לא נקראת אכילה שמיישבת את הנפש.
שואלת הגמרא מי טיבי, היה רבי מאיר אומר, ממשמע שנאמר כתוב לנו לגבי עורלה, והיה כי תבואו אל הארץ ונטעתם כל עץ מאכל, 3 שנים יהיו לכם ערלים, הפירות לא יאכל, וכתוב ככה, ממשמע שנאמר והרלתם עורלתו את פריו. אני יודע שיש פירות, אני יודע שעץ מאכל הוא. מה תלמוד לומר עץ מאכל? למה כתוב ונטעתם כל עץ מאכל? הרי אנו יודעים כבר שמדובר בעץ מאכל. להביא עץ שטעם עצו ופריו שווה, שהעץ עצמו ראוי לאכילה, ראוי לתת טעם. איזה עץ זה? ואיזה הוא? זה הפלפלין. ללמדך שהפלפלין חייבים באורלה, על אף שזה עץ נמוך ודומה לשיח, בכל אופן דלך זה נקרא פירות אילן וחייבים באורלה. ודבר שני, ללמדך שאין ארץ ישראל חסרה כלום, שנאמר ארץ אשר לא במסכנות תאכל בלחם, לא תחסר כל בה. דע לך, אורלה נוהג גם בפלפלין, יש אפילו פלפלין בארץ ישראל, יש הכל בארץ ישראל ולא חסרה כלום. ואם כן אתה רואה שהפלפל נחשב לאוכל, ואפילו אנחנו עד כדי כך משבחים בזה את ארץ ישראל, איך ייתכן שאמרת שאדם שאוכל פלפל ביום כיפורים פטור וגם לא מברכים על זה מאומה? עונה הגמרא לוקשיא. אבא רטיבתא, מה שחייב באורלה זה דווקא בפלפל רטוב שהוא ראוי לאכילה. אבא יבשת, לאחר שהוא התייבש, באמת אין לו טעם, לבד אי אפשר לאכול אותו. לבדו זה רק נועד לקדרה, ועל כן אומר רבא לא מברכים על זה כלום, והאוכלו ביום כיפור פטור מכרת. רבא אמר שאדם שאוכל זנגביל ביום כיפור פטור כיוון שזה לא נחשב אכילה. מקשה על כך הגמרא מדין אחר שאמר רבא, שבצק שעושים מזנגביל מעורב בדבש, מותר באכילה משום בישולי עקום. בישולי עקום פירושו חכמים גזרו, מה שגוי מבשל אל תאכל מזה, זה גזרה משום קרבה, חיבה, יבואו להתחתן איתם, אל תאכל. מה שכן, אם הדבר הזה נאכל כמות שהוא חי, לקח גזר, גזר אפשר לאכול חי, בישל אותו, מותר לך לאכול את זה, וזה לא גזרו. רב אומר דלך, המרקחת הזאת של הזנגביל מעורב בדבש, מותרת משום בישולי עקום. אם כן, אתה רואה שזנגביל נאכל כמות שהוא חי. איך ייתכן שרב אמר שמותר לאכול את זה ביום כיפור? בואו נראה את זה בתוכו, אמרי לי רבנה למרי מר, קס זנגבילה ביום עד כיפור הפטור, איך ייתכן? ואמר רב, איי אם לתא, בצק הזה עם הזנגביל והדבש, דעת יום מבי אינדוי מיקוש, שער יאום ורחין עליה בורא פרי אדמה, היא מותרת משום בישולי עקום, משמע שזה נאכל כמות שהוא חי, זה נחשב לאוכל. עונה הגמרא לוקשיא, אבא רטיבתא, אפשר לאכול את זה כמות שהוא חי, אבא יבשתא, ובאמת יבשתא, אדם שאוכל את זה ביום כיפור, יהיה פטור. מביאה הגמרא מאכל נוסף, מה דין ברכתו? חביץ קדרה. זה מאכל שעושים מקמח, דבש ושמן, מבשלים את זה יחד. ואותו דבר דייסה, תבשיל של חיטים קטושות. רבי יהודה אמר שמבחים על זה שהכל נהיה בדברו, רב כהנא אמר בורא מיני מזונות. והגמרא מסבירה, בדייסה גריידה, כולה אלמה לא פליגה דה בורא מיני מזונות. זה ברור עם דייסה שיש בה רק חיטים, מבחים על זה בורא מיני מזונות. כי פליגה, בדייסה כן חביץ קדרה. דייסה שיש בה גם דבש ושמן, זה השאלה. רב יהודה אמר שהכל סבר דוב שהעיקר, הדבש זה העיקר, ולכן מברכים רק על הדבש ופותרים את הקמח. ואילו רב כהנא אמר בורא מיני מזונות, סבר סמיד העיקר, הקמח זה העיקר פה. אמר רב יוסף, קבתי דרב כהנא מסתברא, דרב שמואל דאמרו תרווי הוא כל שיש בו מחמשת המינים, מברכים עליו בורא מיני מזונות. ואם כן גם בדייסה יש גם דגן וגם דבש, אבל יש בו מחמשת המינים, רב שמואל אומר ברגע שיש כאן משהו, חלק ממנו, מהמאכל הזה, יש בו מחמשת מיני דגן, מברכים על זה בורא מיני מזונות, ועל כן הלכה כמוהו. והצלחה רבה, ולהתראות מחר.